תודה רבה חברים, אני רוצה לקרוא לבן אדם שאחראי העניין הזה, האחד והיחיד, בן ביטון! חברים, או איזה הרמה, חברים, הרבה מחיאות כפיים לאלכס קודיאקו. תודה רבה גם לאיתי לוי ולדידי קורקוס. מישהו במקרה ראה בליינאפ איתי לוי וחשב שיהיה פה הזמר? כן, באמת חשבת? מה זה זה שיזמר לך, אחי? תימני, הוא תמיד חושב. תימני, אני לא מזמן הייתי אצל דודה שלי. עכשיו היא תמיד מפנקת אותי בג'פנון בביצים, אחי. צפרו בביצים, הבטן עברה בלגנים של החיים. הרגישתי כאילו הבטן שלי זה כמו מישהי שיצאתי את התקופה והיא תפסה אותי על חם עם גברים. היא אמרה לי כזה, בן, מה זה כל הביצים האלה בפה שלך? מה זה? כל זה בו זמנית ועוד בלטה? פעם אחרונה שלחתי לדודה שלי, היא אמרה לי, בן, קניתי אי. לא כזאת עשיר, אמרתי, קניתי אי? קניתי אי. הלכתי אליה, ואז עושה לי, תראה איזה אי מטבח יפה מאיקאה. תעזור לי להרכיב. איזה השחלה היא נתנה לי. עכשיו, אני יצאתי לא מזמן עם מישהי, ולא הרגשתי הכי טוב, הייתי אצל דודה שלי, אמרה לי, תאכל שום חי. אמרתי לה, שום חי? אמרה לי, כן. אכלתי חי שיני שום. הרגשתי על הפנים, אמרתי, שום דבר לא יעצור בעדי. אכלתי אותם, יצאתי להיפגש איתה, בקיצור, היא לא יכלה להסתכל לי בעיניים בכלל, ישר דחינו את הדייט, אמרה לי, מה זה הדבר הזה? דחינו ביומיים. אחרי יומיים היא אומרת לי, בוא'נה, אתה מתחיל להיראות כבר כמו שום. מה זה, שינית כבר צבע? לא ידעתי מה לעשות, שתלתי את עצמי בחצר. כן, מאז לפחות אני מרגיש בצמיחה. תקופה טובה. יצאתי גם איזה פעם עם מישהי לחוצת חתונה, במקרה זו אותה אחת. עכשיו, אחרי שבועיים היא אומרת לי, תקשיב, מה אתה אומר, אולי נלך להורים שלי? אחרי שלושה שבועות, בוא הלכנו להמבורגר, כן? שמת את הטבעת בצל על האצבע, יפה לי. אחרי חודש התגרשנו. נו, היה לי איזה מישהי שיצאתי איתה, היא הבוסית שלי היום. היינו איזה חצי שנה ידידים. כמה הייתי מעונן באותה תקופה? אחרי חצי שנה, סוף סוף, מפה לשם התחלנו לצאת. אחרי איזה שבוע וחצי היא זרקה אותי. כנראה רצתה להגדיל בשקל 90. כבר הרבה זמן מאז, פתאום היא שולחת לי הודעה. מה איתך, בן הידיד שלי פנוי לשיחה? זה מה שהיה רשום בהודעה. קודם כל, מה את משנמכת אותי? לא יודע, אמרתי, אני אתייעץ איתו. ואז אני רואה אותו רוקד. אני לא זמין, אני לא פנוי. והביצים כמו קסטניאטות. המנוי אינו בנוי לאהבה. ואז הוא נעמד לחיוב. אז הבנתי שלהשיב לה, ואשמתי לה, כן, בן היזיז שלך פנוי לשיחה. טעות, התפלק לי, הלך לי הדלת עם איזה זין. ואז ישבתי על האסלה, כולי בוכה מול תמונות שלה, אני לא זמין, אני לא פנוי. מה שאני אוהב בקטע הזה, שהוא דומה מאוד לסקס שלי, אני בוכה ואתם צוחקים. אז אם כבר מדברים על אקסיות, היה לי איזה הופעה שמישהי התחילה איתי, אני לא ידעתי אם אוהבת בנים, בנות, לא הבנתי מה הלוז. ואללה, איך יקר. תביא את המספר שלך. פחדתי לאכול דקירה, משהו, נתתי לה ישר. נתתי לה את המספר. אחרי יומיים, דיברנו על נושא המיטו, שזה דבר מאוד חשוב והכל, אבל הסכמנו שזה קצת מסרס גברים. בסוף הדייט היא אנסה אותי. שמתי לה גם משהו במשקה, כדי לצאת טקו. אני מדבר על מלח בקולה. אתם חשבתם? יצאתי גם, בוא'נה, אני שם לב שכל הדייט שלי זה יצאתי, יצאתי. וזה באמת הכל על סיפורים אמיתיים, רק שלא שכבתי עם אף אחת מהן. באמת, אני רווק מבחירה, לא מבחירה שלי. גם היה לי מישהי טבעונית, היינו מתעמלים הרבה, הייתי עוזר לה בסוף האימונים להשלים חלבון. אני לא יודע מה אתם חושבים, אני הייתי קונה לחטיף חלבון במיצת הדובדבה. היא הייתה טבעונית קיצונית, לא הייתה אוכלת גזר, כי זה הזכיר לה נקניקיות. והכי גרוע, הכי גרוע, זה משגע אותי, לא הייתה מוכנה ללקק לי את הביצים. לא מזמן הייתי עם מישהי, הכל התחמם, הכל טוב ויפה, ואז נכנסנו כזה לחדר שלי, והיא התחילה הכי לא אמין בעולם, הכי לא אמין בעולם. איזה גדול הוא! מה זה? הדבר הזה? נראה לי, ירקתי עליכם, אני ממש מצטער, אחרי זה אתם יכולים לירוק עליי בחזרה. זה מדליק אותי, זה הקטע שלי. ככה על צחה, איזה גדול הוא! מוגזם, רצח! כן, היא ראתה את אוסף הרובות שלי. האוסף הזה עוזר לי לשמור על הבתולים שלי. תגידו, מישהו, אמרו לו בעבודה, אנחנו משפחה, יצא לכם לשמוע את הדבר הזה? כן? אני כל מקום עבודה שהייתי בו, אמרו לי, אנחנו משפחה. תמיד זה הדליק אותי. איפה משפחה?
את המשפחה שלי אני אוהב. מה זה הבולשיט הזה? הבוס חפר לנו איזה ערב, אנחנו משפחה, כולנו אחים ואחיות. אני חושב על זה, רגע, אני יוצא עם המזכירה. אחותי, מה הולך פה? באתי אליו, אתה בטוח שאנחנו משפחה? הוא אמר לי, כן. אמרתי לו, אבא? אמר לי, בן? אפשר קצת כסף? אני רוצה לצאת עם חברים. אז הוא אמר לי, לא. נו, אבל אבא. ואז הוא נתן לי שתי כפות. מכל הלב, מכל הלב, פה הרגשתי משפחה. הזכיר לי את הילדות, הזמנים היפים. על עבודה דיברנו, נכון? ואמרתי שיש לי אקסיט שהייתה הבוסית שלי. אמר לי, בן, מה זה? אתה לא עומד ביעדים? מתי תגמור עם מה שדיברנו? אמרתי לה, את יודעת שלא תמיד עומד לי, ויש לי בעיות עם מה לגמור. מכירה את הבעיות שלי. היא אמרה לי, אז מה, נעשה אולי איזה פגישה, נביא את כל היועצים. אמרתי לה, סבבה. הגיעו כל היועצים, והם עזרו לי לגמור, חברים! זה מה שהם עשו כשגמרתי. אוהבים הומור שחור? אז יש לי חברים אתיופים. חבר הכי ותיק שלי היה בא אליי לבית, אני אצלו בבית, באמת נה בית. ופעם אחרונה ש... מה זה פעם אחרונה? אני מדבר איתכם על זה, כיתה ב', כן? היה אצלי, וסבתא שלי הייתה ממש חמודה, אבל היא ראתה אותו, והיא עושה לי כזה, בן. אבי, מה סבתא? הם אנשים רעים. מה? על מי את מדברת? סבתא, על הנאצים? לא, על השחורים. מה סבתא? תראה, סבתא, את יודעת שזה מה שהנאצים אמרו על היהודים? סתלי, כן, אני יודעת. למה את ממשיכה ללחוש? אני לא יודעת. ואז שאלתי אותה, סבתא, תגידי, שמעת על הדרדסים? היא דור אחר, כן, אבל היא אמרה, כן, כן, שמעתי על זה. פתאום היא התחילה לדבר רגיל. מי הרעים שם? היא אמרה לי, האנשים הכחולים, הגמדים האלה שמפריעים למבוגר, מסכן. אני באמת אהבתי לראות הרבה דרדסים, ניל סולגרסון, המומינים. זה היה גורם לי להרגיש גבוה. ואם אנחנו כבר מדברים על זה, אתם יודעים איך הכל התחיל שאמרתי, יאללה, אני הסטנדאפיסט? רציתי לתרום זרע. מישהו פה תרם זרע, חברים? פעם שאלתי את זה ומישהו צרח לי, כן! עכשיו, במקרה הוא היה גם מופיע, אחרי זה הוא עלה, הוא אמר, חשבתי שאמרת מי טעם זרע. אוקיי, אם טעמת, אחי. לא, אבל יש כאלה שנוהגים לטעום את שלהם, אני לא יודע, פחות הקינק שלי. עכשיו, פעם אחרונה שהתקשרתי אליהם, זה היה מזמן, לפני נראה לי איזה 5 שנים, 7 שנים. ואז עונה לי איזה שוש כזאת, כן, מה אתה רוצה? אמרתי לטעום זרע, אוקיי. לירון! לירון! זה מה שאני שומע בטלפון. אומר, מה זה, בנק הזה או שוק הזה? מה הולך פה, גברת? הוא מגיע לירון הזה, בא אליי כזה, כן, בן, מה? איך אני יכול לעזור לך? אמרתי לו, אני רוצה לתרום זרע. מה הגובה שלך? 1.67 מטר. לא טוב. בן, מה אתה בחורה בטינדר? מה אתה עושה לי סווייפ לפט? מה קורה פה? ואז הוא ממשיך, השאלות רק מחמירות. מה המוצא שלך? מרוקאי. לא טוב. בסוף אבל הוא שמע שהייתי אז סטודנט להנדסה, הוא נדלק, אה, מה איזה יופי, מה בטכניון? אמרתי לו, לא, בסמי שמעון. והוא אמר לי, מה? אבא שמעון. מפה לשם הם לא קיבלו את הזרע שלי, אז תרמתי בבנק הזרע של התימנים, קיבלתי גם ג'חנון עם ביצה, הייתה התרומה, היה ממש נחמד, אבל זה מה שמשלמים, כן? לא משלמים מעבר. אני פמיניסט. הבחורה האחרונה שיצאתי איתה היא שילמה על הדייט, התעקשתי גם שהיא תשלם. אני לא מזמן נכנסתי לאתר האהוב עליי, ומסתיים בהאב. מכיר אחי? מכיר? לא, אני רק מבדא. הנה, אני רואה אנשים שלא יפנה אליי. כן, מסתיים בהאב. אני מאוד אוהב את האתר הזה. ושאלו אותי כזה, האם אתה רובוט? מי שמך, אדוני הרובוט, לשאול אותי האם אני רובוט? ולמה שרובוט ירצה לשפשף? מה דעתכם על תיבת נוח, חברים? יש שם משהו קצת מוזר. כאילו אומרים, זוגות נכנסו לתיבה. עכשיו, אם אתה שם זוג של עריות ליד זוג של זברות, לא תשים איזה זברספן? מעבר לזה, אם האריה עכשיו גיי, לא תשימו עוד איזה אריה ספר בשביל האריה? שתזדהן הלוויה, לקחה חצי מהכל. אני אוהב בסגירות שלי קצת לדבר עם הקהל ברמה של כל אחד שיזרוק לי איזה מילה,
משם אני זורם לקטע. אונס. אהבתם חברים? אונס! אתה יודע מה אני אוהב בבדיחות אונס, אחי? מה? לא נעים לי כי זה קטע. אנסתי אותו מהבחור. אז מי רוצה אתה מישהו מילה, חברים? ישר אונס על ההתחלה. ישר כאילו. עוד מישהו, חברים? כלבים. כלבים. יצאתי הרבה עם כלבות. אמיתי. תודה. הראשונה הייתה סנדי. הייתה הנשיקה הראשונה שלי. השתמשה בהרבה לשון. גם הייתה לוקה, הייתה ממש משוגעת, ובוני, בלונדינית, עם שיער שופע. כן, אני לא גבר של כלבה אחת. עוד משהו, חברים? אבוב. אבוב? וואו, פה נתת לי התקלה של החיים. רגע, אבוב. אבוב זה על מים, מים זה בים, אחי גולש גלים. אוכל, זה באזור, מה? אתה גולש על הבוב, והוא גולש ככה, אחי. אני גם גולש הרבה, ב-only fans. פתחתי חשבון, חברים, מי שרוצה לעקוב אחרי, שם אני מרוויח כסף. איזה מצחיק, אפשר להגיד הכל כזה, מוות ליהודים. לא, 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 לא. איזה משהו מצחיק אותי, זה משהו מצליל הזה, כאילו. לא, אל תמחאו לזה כפיים. רק רציתי להראות לכם שעוד מוחאים לזה כפיים, זה מה ש... אבל מצחיק אותי, אתה יודע, נאצים. קודם כל, יש להם ניתוח חיים? מה אתה אומר, יש להם ניתוח חיים? בטח, הסוכן שלהם, מוכר להם, אחי. עכשיו, גם עניין אותי, יש להם מס הכנסה? ומה הם שונאים יותר? יהודים או את הראשון לחודש? הקטע הזה נשמיד הישר למשרפות. כן, מישהו, חברים, משהו... פרסים יש לי, ומה היה שם אחרי זה? בבנקים. בבנקים, ננסה גם. אז נתחיל מהפרסים, כי אתה קרוב יותר, חבר למי שקרוב. אפילו בסוף הובה אני מוצץ לך, אחי. בסדר? תאצבע. תאצבע. אתה אמרת. אז כן, אמרת לי פרסים, תקשיב, זה סיפור אמיתי. אני לא יודע, לא כתבתי אותו, מספר לכם סיפור כמו שקרה לי. לא מזמן דופקים לי בדלת, ככה. באמצע היום לא קשור לכלום, אני בכלל מעונן, מה הקשר עכשיו? בא, מתלבש וזה, פותח לבן אדם, אני רואה פרסי מבוגר עם שטיח. עכשיו, אני לא יודע לעשות חיקוי של פרסי, אני אנסה, זה יישמע, אני לא יודע כמו מה. שלום לך, ילד. זה לא טוב, זה פשוט לא נשמע טוב. אתה רוצה שטיח? זה לא, אין. אין לי חיקויים, זה לא... בקיצור, אז בא, דופק, רוצה למכור לי שטיח. עכשיו אמרתי, נראה חמוד כזה וזה, יאללה, נו, נמכור לו. כאילו, נקנה ממנו. אמר לי, 300 שקל. אמרתי, ישר, 300 שקל, לא, תודה וזה. פתאום יורד ל-50. איפה האמצע? פה בכלל חשבתי, הוא מנסה להשחיל לי משהו, לא הבנתי, אולי איזה... ובנקים, דיברנו על זה נאצים, לא? כן. האמת אין לי טעים על בנקים, כי אני, כל הכסף שאני עושה הוא בשחור. אני לא אגיד להעלים מס. כן. חברים, קטע לסיום, מי שזה זוכה בסיום. ביבי. ביבי. או, הזכרת לי קטע שאני מאוד אוהב, הוא חמוד, הוא לא שווה סיום, אבל הוא חמוד. זה כמו שיר קטן. שרה שרה שיר שמח. איזה שיר שר ביבי. רגע, אולי תיק קטן? חברים, תודה רבה, אני הייתי בן ביטון, הייתם קל מדהים!